בדיקת שליפה GXL 10 על 100, חיזוק מבנה, מגדל טויוטה, יגאל אלון, 65 תל אביב, בדיקה ראשונה. קיר רקע בטון. לא, קיר רקע, אני אומר בטון, נכון? קיר רקע בטון, 680 קילו. בדיקה שנייה, GXL 10 על 100, חיזוק מבנה, מגדל טויוטה, יגאל אלון תל אביב. בדיקה מספר 2. 10 על 100. בדיקה שלישית, GXL 10 על 100, חברת טכנוגו במגדל, טויוטה, תל אביב. זהו, עכשיו.